אנחנו מתחילים בדף צדיק ח', אנחנו בפרק ח', יש לנו היום, איך אומרים, טוויסט בעלילה. טוויסט בעלילה, כפשוט, תראו תכף נראה את הטוויסט. לא, ליטוף זה, בחילוף הטואן זה לי טוב. תלטף אחרים יהיה לך גם טוב. אנחנו, פה דבר מתחיל משהו מעניין. הוא אמר בשיעור של אתמול, אני חוזר רגע, רק אני מדלק פה על הסוגריים, בסדר, אני חוזר רגע על הסיום של השיעור של אתמול. הוא אומר בסוף השיעור של אתמול, הוא אומר, ושוב אין יניקה לחיצונים והסטרא אחרא, מהשפעת התתא כנזכר לאל, אין יניקה לקליפוזאורים, אין להם יותר יניקה. וכן ממש למטה בנפש אלוקית שבאדם, שוב אין עוונותיכם מבדילים, וכמו שכתוב ונקה, מנקה ולשווים, לרחוץ ולנקות נפשם מלבושים מצויים, הם החיצוניים כמו שכתוב בגמרא, מלבבתו וכו'. בקיצור, מה? אפשר להגיד, הגעת ליד. אין ניליקה לחיצונים, התתא חזרה, היא מתחברת עם האותיות שקדמו לה, נכון? הכל יופי, הכל מצוין. ועכשיו הוא בא ואומר ככה, שיעור של היום. ומאחר שרוח עברה ותטהרם, אזי תוכל נפשם לשוב עד הוויה ברוך הוא ממש. עוד פעם. ומאחר שרוח עברה ותטהרם, זה מה שהרגע אמרנו, נכון? שזהו, נגמר המשך על הקליפות, היא חזרה, יש תשובה, הגעת ליד. פתאום מה אומר? אזי תוכל נפשם לשוב עד השם ברוך הוא ממש. מה הסיפור? ולעלות מעלה למקורה ולדבקה בו יתברך בייחוד נפלא. אז מה אתה רוצה ממני? אז הוא אומר ככה, בעצם זה הטוויסט. יש פה גם דבר רמז עצום. הוא דיבר עד עכשיו, באיזה תשובה הוא דיבר? בתשובת התא. באמת, פרק ח' פה יש דבר מופלא. הוא מתחיל את הפרק שיעור של אתמול, שהוא סוגר לך את הבחינה של תשובת התא. ועכשיו, מה שהוא רוצה להגיד, אחרי שסיים האדם תשובת התא, עכשיו הוא יכול להתחיל תשובה עילאה. זאת אומרת, רוח עברה ותטהרם, ההי לא מקבלת את ההשפעה מהקליפות, היא חזרה לקבל את ההשפעה שלה מאותיות י' כ' ו', באמת הגעת ליד. עכשיו תתחיל. עכשיו הוא מתחיל בתשובה עילאה. תכף נראה את זה ונראה מה הטוויסט בא לה. זה טוויסט עם טוויסט. זה טוויסט? רגע. זה טוויסט עם טוויסט. שנייה. שאלה טובה, שנייה. עכשיו אלול, מה אתה... שנייה, עכשיו, לא אלול, עכשיו. טוב, אז מה, כל פעם מחדש כאילו? עכשיו. כן, כל ימיו בתשובה. תשובה זה לא... היום שאתה פתאום בא לך להתהפך על הכל. תשובה זה גם לא בא לך להתהפך. רגע, תשובה זה כל הזמן. תשובה זה דרך חיים. תשובה זה לא דבר שצריך לסמן על המפה, ואתה הגעת, כמו שאני צחקתי, אני צוחק על זה שאני מריגעת על היד. תשובה זה דרך חיים. אתה מבין? הרמב"ם, חברה יקדישה, מחילה. קצת מאוחר פשוט, בשביל זה. הרבה, אני לא יודע כמה פעמים, עשרות, אולי מאות פעמים, מזכיר את ההלכה מאוד מפורסמת של הרמב"ם, בהלכות תשובה, פרק ג'. שמה הרמב"ם אומר? לעולם יראה האדם את עצמו ואת העולם כולו, חציו זכאי וחציו חייב, ויש ביכולתו על ידי מעשה אחד של טוב וחסד לגרום, להכריע את העולם לקו זכות ולגרום לו ולהם, לו ולעולם, תשועה והצלה. זה לשון הרמב"ם. הרמב"ם חוזר את זה המון פעמים. מה זאת אומרת? לעולם יראה האדם עצמו ואת העולם כולו, חציו זכאי, חציו חייב, ויש ביכולתו על ידי מעשה אחד. מעשה אחד. מה זה מעשה? מעשה זה גם דיבור אחד, זה גם מחשבה אחת. של טוב וחסד, להכריע את העולם לקו זכות, ולגרום לו ולעולם, לא ולהם, לא ולעולם, תשועה והצלה. זאת אומרת, בן אדם עושה תשובה, הרמב"ם מביא את זה להלכות תשובה. עשה תשובה. יופי, מה עכשיו אתה צריך לעשות? שמתי.
אני הכרעתי את העולם לקו זכות, שמתי מטבע לצדקה. יופי, מה לעשות עכשיו? תמשיך. תכריע את העולם לקו זכות. הכרעתי, מה לעשות עכשיו? תמשיך. לעולם. זאת אומרת, לא סתם הרמב"ם מביא לך את זה בהלכות תשובה. זאת אומרת, זה תשובה. תשובה זה, אני כל הזמן, אתה מבין? זה קצת דומה, טוב, לא משנה. אבל זה כן הגעת ליד, כי זה כאילו הגעת ליד, ועוד פעם נפתח יד חדש, ועוד פעם נפתח יד חדש. כן הגעת ליד. אתה אף פעם, זה יד שאתה אף פעם לא מגיע אליו. זה כמו שאומר קצת, הולך בתשובה. לכן הרבה פעמים אנחנו צוחקים, בעולם לא כל כך צוחקים על זה, אבל בלבב קצת היו צוחקים קצת, לא צוחקים, על העניין הזה של בעל תשובה. כן? יש חוזר בתשובה, בעל תשובה, אתה יודע מה זה בעל תשובה? בעל תשובה זה כמו בעל עסק, העסק שלו, התשובה שלו. נביא לה, בעל תשובה, זה בעל תשובה. זו שהיה אומר לנו, אתה בעל תשובה, קצת מפגר. הוא אומר, היית צריך להתחיל להניח צילים בגיל 13, התחלת בגיל 30, אתה 17 שנה מפגר. קצת מפגר. לא יפה, אבל מעמיד אותך במקום. אז עכשיו, הוא עכשיו מתחיל לדבר על תשובה הילה. בעצם זה דבר אחד שאחרת לא מובן, הדבר הזה, מה שהוא אומר פה. אחרי שעשה תשובה, ורוח עברה עוד את הערם, עכשיו יכול לחזור בתשובה. לשוב אליי באמת. לשוב אליי ממש. שוב אליי ממש. עכשיו, מה הטוויסט מה עוד טוויסט בעלילה? זה הטוויסט. תשמע, אדמו"ר הזקן הוא מה זה מסודר? הוא מסודר לפחד אלוקים כמה הדבר פה מסודר. תגיד לי, יש לך פה כמה שורות? כמה שורות יש פה? 10. 10? 12 שורה יש לך פה? שים אותם בפרק הקודם. תעשה את הפרק הקודם עוד קצת ארוך. ואת הפרק הזה, הוא קצרצ'יק, אז תעשה אותו עוד יותר קצר. עוד תעשה לפה איזה שינוי בעריכה. למה אתה מכניס לי, כאילו, מחבר לי שתי תשובות בפרק אחד. תהיה מסודר. תעשה פרק וזה עד כאן תשובת התאה. בואו איכשהו נקצר, נעשה, אולי נוריד פרק, ונחבר, נסיך, מה זה הדבר הזה? אז פה יש רמז עצום, שתשובת התאה ותשובה הילה, זה אף על פי שנגיד תכף שהם דברים, עם עוד טוויסט אמרנו, כן? שאף על פי שהם שני מהויות, במידה יש בהם משהו שונה לחלוטין, אפילו הפוך, אף על פי כן הם עניין אחד. זאת אומרת שהבן אדם הוא עושה תשובה, כבר בתשובת התאה שלו, מה יש? יש תשובה הילה גם כן. הוא עוד לא שם, כן? אבל זה ישנו. וזה האדמו"ר הזקן רומז לך בזה שהוא מחבר לך את שתי התשובות ביחד, בפרק אחד. זה רמז, אבל הוא רומז את זה מפורש. כי אחרת הוא יכול לסדר את זה אחרת, בצורה מאורגנת, כמו שאמרנו, כן? זה הכי מאורגן שיש. הוא רוצה שתלמד מפה משהו. שאתה יוצא לדרך, בתחילת הדרך, כבר אתה צריך לראות במחשבה שלך, בכוונה שלך, גם את התשובה הילה. זאת אומרת, מרגע שאתה יוצא לדרך בתשובת התאה, כבר תתכוון גם עם תשובה הילה. אתה תעשה את התאה, אבל תהיה מכוון פה עם הילה, אתה מקבל מבוס של כוח. טוב. האדמו"ר הזקן גם כתב וגם ערך את התאה? לא. בטח. הוא עשה את הכל לבד? בטח, הוא גם עשה את השער. הוא עשה את הכל הוא גם צייר את דף השער. כן, והחלוקה לדפים, אני אומר, חלוקה לדפים, המספור פה, למה זה 194 ופה 196, איפה 195? אין לך, יש לך צדיק חטא. לא יודע, נראה לי זה רבותינו סיימוס, אני לא יודע אם זה חלוקה לאותיות ומספרים פה, אני לא יודע אם זה האדמו"ר הזקן בעצמו עשה, אולי. אין יודע. ואיגרת התשובה והשמות, זה גם האדמו"ר הזקן? מה? האדמו"ר הזקן, הוא איגרת התשובה? בטח. כן? אין לך פה מילה שלו מהאדמו"ר הזקן. לא, הוא שואל אם הוא קבע את הכותרת, שזאת איגרת. בטח, אפילו דיברנו על זה, למה קוראים לזה איגרת? הרי זה לא איגרת. זה 12 פרקים, זה לא נשלח למכתב לשום מקום. בגלל שתשובה, תשובה הוא נקרא רחוק, אז לכן צריך לשלוח לו איגרת מעבר לים. אתה מבין? הוא לא יכול לדבר, הוא לא קרוב, אתה לא יכול לדבר איתו, תשלח לו איגרת. סליחה, שאלה טכנית אחרונה, וכמה זמן לקח לו כל הדבר הזה? מה? לא יודע. מה? ספר התניא יש 20 שנה, ספרה של 20 שנה. לקח לו 20 שנה לעשות כל הדבר הזה? כן, כן, ואות ו' אחד שבפרק א' התעכב עליה שבועיים.
פרק א'? פרק מ' ישראל מת לדבר עכשיו, אבל הוא לא יכול. מראה לך, רשום. דרך אגב, יש לנו פה חלק שנקרא איגרת הקודש, שזה באמת איגרות, שזה הבנים שלו הכניסו, אבל הוא כתב, אוקיי? והבנים שלו זה לא פחות ממנו, זה היה אדמו"ר האמצעי גם כן. אדמו"ר האמצעי הוא לא פחות מאדמו"ר הזקן. אוקיי. אז עכשיו הוא אמר מה הוא יעשה? לשוב הדווי בברוך הוא ממש, ולעלות מעלה למקוריו, ודווקא בו יתבורך בייחוד נפלא. מה זאת אומרת בייחוד נפלא? שימו לב, הוא אומר פה דבר, זה צריך הרבה דמיון בשביל זה. כמו שהייתה מיוחדת בו יתברך, בתכלית הייחוד, בטרם שנפחה ברוח פיו יתברך, כן, לירד למטה ולהתלבש בגוף האדם. הרי אנחנו אמרנו נפיחה, נכון? אז עכשיו הוא אומר, תנסה לחשוב הנפש שלך, נפיחה, יפה, זה כבר מותח, נכון? אתה נפחת בי. אז הוא אומר, עכשיו מה שישוב בדווי ממש, ולעלות מעלה, זה כמו שהיא הייתה מיוחדת בו לפני שנפיחה. וכמו שהוא אומר, כמו בסוגריים, כמו על דרך משל, באדם הנופח ברוח פיו, בטרם שיוצא הרוח מפיו, הוא מיוחד בנפשו. וזוהי תשובה שלמה. זאת אומרת, עכשיו למה אני אומר שזה דברים שונים? זאת אומרת, תשמע, זה תשובה, זה תשובה, זה נראה לי אותו דבר. אז פה יש משהו שזה הפוך. מה זאת אומרת הפוך? הפוך, באיזה עניין זה הפוך? זה הפוך בעניין הזה, שבתשובת התאה, שלא ישמע, אבל זה, תשובת התאה, אתה עדיין עסוק בעצמך. אתה מביא את עצמך למצב המקסימלי הכי טוב שיכול להיות. אבל בסופו של דבר, תשובת התאה, וזה רמז גם, שתשובת התאה קשורה להית התאה, הית התאה זה מלכות, המלכות גם נקראת אני. כן? דוד המלך, כן? הראשונה, כן? התאה, הראשונה מלמטה, היא האחרונה שבשם. היא נקראת גם אני. אתה עסוק איפשהו עדיין באני שלך, באני החוטא, באני השב, באני המשתפר, באני המתקדם. אבל בסופו של דבר, ואתה לא עסוק בזה בצורה גסה. זה מאוד עדין, זה דבר מאוד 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 עדין, כן? אבל סוף כל סוף, איפשהו, אתה עדיין, אתה. תשובה היא לה, אתה יכול לחזור למקום לפני שהיית אתה. איפה הייתי? היית בחלל הריאות, כביכול, כן? היית כלול לפני שהאוויר יצא בנפיחה, האוויר היה בפנים, אצלו יתברך. אז תשובה היא לה, אף על פי שזה תשובה, וזה נראה אותו דבר, יש בה משהו שזה הפוך, כי הוא לא, אין לו שום, זה עניין של ביטול גמור. כי אין התשובה הזו מצד עצמה איזושהי, כאילו היא נגרמת מהתשובה התתאה בעצם. נכון. הוא דוחף אותו. נכון. לכאורה, אם התתאה עוד לא התחברה, איך אתה רוצה להמשיך להתחבר באותיות? איך אתה רוצה להמשיך לעלות? כן? תכף נראה מה הוא אומר. הוא אומר, וזוהי תשובה שלמה. זוהי תשובה שלמה. והנה, בחינת ייחוד זה, ותשובה זו, היא בחינת תשובה הילאה, שלאחר תשובת התאה, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, בראיה מהמנה פרשת נשוא, דתשובה הילאה, איך מגדיר התיקונים? היא דתעסק באורייתא, בדחילו ורחימו דקודשא בריחו וכולי. דאיהו בין יודקי בינה וכולי. רגע, מה הוא אומר פה? הוא אומר פה, שמה התשובה הילאה? זו שיעסוק בתורה ביראה ואהבה לקדוש ברוך הוא. זה תשובה הילאה? כן. אני שואל אבל גם כן, מה זה תשובה הילאה? תגיד לי עד עכשיו, הוא למד תורה בלי דחילו ורחימו. כן? מה כן? למה לא? מה כן? לא פרחה לילה.
לא זז לו. מה אנחנו למדנו כל התניא? כל פרק מ"א, פרק מ"א, פרק מ"ב, יראת התאה, יראה הילאה, תשובה, אהבה, אהבת עולם, אהבה רבה. מה, עד עכשיו הוא לא, בלי, אין לו אהבה ויראה. מה, אהבה ויראה זה מצוות. רגע, הם שתי מצוות עשה. מה, זה שתי מצוות עשה, מה, לא היה לו אהבה? מה, הוא למד תורה ככה? היה לנו בפנן? אז מה? אז הוא אומר, רגע, מה? דאי הוא בין י' בינה וכו'. בינה היא האי ההילאה. כתוב, הבינה שהיא האי ההילאה, היא גם נקראת אלמא דחיירו, עולם החירות, והבינה זה כבר בתוך זה מוחין. עכשיו, מה אתה אומר? אי הוא בין י' בינה זה בין י' זאת אומרת, מי ניכר פה, הוא ידבר על זה בפרק הבא, בפרק הבא הוא בעצם מרחיב את הדבר הזה, אתם תראו שכאילו, הפרק הבא הוא לא מחדש לנו ממש משהו, אלא הוא בעצם איזשהו הסבר על הכמה שורות האלה שעכשיו אנחנו אומרים. אבל זה כבר לא מה שהאדם הוא מרגיש את עצמו, שאת האהבה והיראה שלו, אלא זה האהבה והיראה שלו, כפי שמי ניכר שם, זה הבינה. משהו אחר. בחסידות הרבה פעמים כתוב שיש מידות מורגשים, יש מידות שהן לא מורגשים. עכשיו, בן אדם, סתם, אני אתן דוגמה, זה לא בדיוק, אבל יש בן אדם בא ואומר, אוקיי, אני אתפוס איזה מאמר שמטפח אהבה. הוא מחפש במאמר את העניינים שמעוררים את האהבה. הוא ימצא אותם. אם הוא יעמיק את דעתו, הוא ימצא אותם. אבל מה? הוא בא, הוא חיפש את זה, הוא ככה, הוא הלך לכיוון הזה. אבל יש בן אדם שהוא לא, הוא פשוט לומד, והוא כל כך עסוק בלימוד שלו, הוא כל כך שוכח את המציאות שלו, שהוא כאילו נעטף, הלימוד שלו כאילו עוטף אותו, כביכול, כאילו מכסה על כולו. עכשיו יש לו שם אהבה ויראה, הוא לא חיפש אותם, הוא לא אמר איפה זה נמצא, הוא פשוט היה עסוק בללמוד את המאמר. מה שהמאמר הקליד נכנס לבפנים, הוא לא חיפש פה את הקידודים. ובמקום הזה, זה מקום הרבה יותר עליון. למה? כי יש לו אהבה ויראה, הוא לא מודע אליהם בכלל. מה, הם לא קיימים? הם קיימים, אבל הם לא במודעות עצמית. כן, זאת אומרת, פה אני רוצה להגיד מודעות עצמית לגריעותה. הוא לא מודע לעצמו בכלל. הדבר, אז הוא כאילו נשטף, הוא כאילו, עוד פעם, מתכסה בתוך המוחין האלה, ואחר כך שהוא ירצה לתמצת את זה, זה הכל יתמצת לו לנקודה, ירד לגמרי, הוא פתאום יכול להיות שמשהו ייכנס לו לב, ומה שייכנס יכול להיות מעט, אבל שהוא היה שם, הוא לא היה בעצמו, הוא בן י' זה יותר גבוה. זה בן, כן, הוא בן י' זאת אומרת, אתה אומר על מישהו, אתה יודע, איזה דבר זה, זה לפעמים זה מבאס, כן? הוא הבן של הרב ההוא. הוא, אתה יודע מי הוא? הוא הבן של המיליארדר ההוא. הוא הבן של ראש הממשלה. לא מצוות. אז מה, אין לך מציאות? לא, אין לך מציאות. בזה אין לך מציאות. אתה לא מתייחסים, לא מדברים עליך. זה אתה, אבל כל המהות שלך זה שאתה בן של המוחין שלך. אתה מבין? עכשיו, מה זה בן? בן זה עוד פעם, זה דבר חזק. זה לא רק בן, אנחנו נראה בפרק הבא, חבר'ה, זה יהיה שיעור מחר, אני לא אהיה פה, אבל אנחנו נראה במחר שזה קשור לעניין הזה של המעטפת, כאילו, של המוחין על הגוזלים, על האפרוחים. האפרוחים זה כמו הילדים, כן? אבל פה זה לא רק בן כבן כגוזל של, אלא הוא גם בן י' אתה יודע מה זה בן י' אתה יודע מה זה בן חורין? בן חורין הוא הבן של חורין, לאבא שלו קוראים חורין? לא. אז למה אתה קורא לו בן חורין? כי המציאות שלו, שהוא משוחרר במהות, הוא נהיה משוחרר לגמרי. הבן י' לא רק שהוא הבן של אבא ואמא שלו, אלא הוא גם בן י' ואנחנו נצטרך להבין עוד בהמשך, וזה מה שיפרט בהמשך בפרק הבא, למה בדבר הזה של המוחין
של לימוד התורה, יש את המעלה הזאת של תשובה הילאה, מה המעלה כל כך נפלאה בזה? הוא יסביר את זה אחר כך. אומר, ומעלת, סוגריים, ומעלת בעלי תשובה על צדיקים גמורים בזה, היא כמו שכתוב בזוהר הקדוש, פרשת חיי שרה, דאינון שהם בעלי התשובה, משחי עליהו ברעותא דליבה יתיר ובחילה סגי להתקרבה למלכה וכולי. זאת אומרת, מה המעלה שלו פה? שהוא מושך, אמרנו, מה שהוא מושך על עצמו ברעותא דליבה. ברעותא דליבה, רעותא דליבה זה לא עניין של שכל. רעותא דליבה, מה זה? זה ליבה. עומק הלב. אבל לב יש לו חיצוניות ופנימיות, אבל זה עומק הלב, זה הפנימיות של הלב. הפנימיות של הלב הוא מושך לאין ארוך יותר מה שאפשר להשיג, מה שאפשר מעצם השכל עצמו, כן? איך יש ביטוי כזה, שהרבה פעמים חוזרים, חצי הראשון שלו מאוד מוכר, חצי השני פחות. כתוב, לית מחשבה תפיסה בי כלל. יש לזה גם עוד המשך, אבל נתפס הוא ברעותא דליבה. לית מחשבה תפיסה בכלל, בשכל אתה לא תתפוס אותו, אבל בפנימיות הלב אתה יכול לתפוס אותו. ההשגה שלך לא משיג אותו, אבל בפנים הלב, שם אתה יכול להשיג אותו. שם נמצאת הנשמה. לא, זה גם יושב קלאסי על בעלי תשובה, עד שהם ישיגו בכלל איזושהי רמה של מוחין, מאיפה שהם מגיעים, הלב כבר... הלב מושך. טוב, עד כאן, יחי המלך.